שלום, אני סגי. והיום רציתי לספר לכם על העמוד החדש שלנו בפייסבוק. חשוב שתדעו, אנחנו אמנם נקראים אלפרין הפקות, אבל בעצם יש פה עוד אנשים חוץ מאלפרין. הסיבה היחידה שאנחנו נקראים ככה היא בגלל שאמא של רני... אנחנו נקראים ככה פשוט כי לאלפרין יש את השם משפחה הכי פופולרי, כמו שחקן הכדורסל המפורסם או הדתיים האחרונות משקפיים. אתם יודעים, ההוא עם המשקפיים. רצינו שתכירו את שאר החברים בצוות, אז שלחנו את רני להרים איתם כוסית כדי שתוכלו לראות שבאלפרין הפקות באמת יש עוד אנשים. לחיים. גיא הוא הנפש האומנותית בחבורה. הוא גם אוהב לצייר וגם לאכול עבודות חמר. אייל הוא פשוט גאון טכני. הוא מת על תחנות חשמל ופעם ניסה לבנות לעצמו כנפיים. אביב הוא כמו משורר. הוא מכיר את אלוהים והוא נוסע ליוון בשבוע הבא. אני רוצה להיות שף, ואני יודע לרקוד רומבה עם חישוק. הנה, אפילו תראו. רן הוא מרפא נפש. הוא יודע לנגן בכוח ולרכב על פסנתר. אז זהו, עכשיו שאתם מכירים את כולם, היינו רוצים רק לבקש מכם עוד דבר אחד קטן. חשוב לנו שלקטעים שלנו תהיה אישיות, כזאת שייחודית רק לנו. אנחנו לא בדיוק יודעים איזו אישיות זאת עדיין. אז אם יש לכם רעיונות או טיפים לאישיות ייחודית, כזאת שיכולה להתאים לנו, נשמח לשמוע. תודה שצפיתם.